פה את האולפן. אנחנו איתו. ידעתי. לא עכשיו, שנייה. זה אמיתי, רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה. עוד לא התחלנו, נשמור, רגע. בוא שב. עוד לא התחלנו. זה מה? עוד לא התחלנו, יאללה. טוב, אנחנו חייבים ללכת הלאה, אני מצטער, מישהו חייב לנהל את השידור הזה, שנייה. תורידו להם את המיקרופונים. טוב, אז אנחנו באמת רוצים ללכת לגמר הצחוק.